הוא מרביץ לה? לא, לא, חמודה. האריה והלוויה עושים אהבה, ואחר כך נולדים להם גורים. מה, ככה את ואבא עשיתם אותי? לא, חמודה, מה פתאום? אצלנו זה היה משהו אחר האמת שכן, פחות או יותר, את יודעת. עם אבא זה היה יותר קצר. מה זה, למה היא נשכה אותו? כי הוא כנראה עשה משהו שהלוויה לא אוהבת, והוא לא ביקש רשות. את חושבת שהאריה והלוויה אוהבים אחד את השני? אולי בהתחלה, כשאריה היה צעיר ומלא מרץ. היום האריה הוא זקן, שמן, כל היום רק שוכב וישן. והלוויה צריכה לעבוד קשה ולהביא אוכל. למה דווקא הלוויה מביאה את האוכל? כי האריה הוא סקסיסט מניאק, ובזמן שהלוויה צעדה ומתאמצת להביא אוכל לגורים שלהם, האריה הולך ומחפש לוויות אחרות. שבוע שעבר הלך לשחק פוקר עם חברים, חזר כולו שיקור עם ליפסטיק על החולצה וריח של עולה חדשה. איך הוא יכול לצאת? הוא בכלום. חמודה, האריה זבל, הוא מוצא דרכים. אז למה הלוויה נשארת עם האריה? בגלל שהגור שלהם עדיין צעיר, והיא לא רוצה שהוא ייפגע. אבל כשהגור יגדל, הלוויה תזרוק את האריה ותקבע לו את הצורה. מה פספסתי? הלוויה הולכת לקבוע לאריה את הצורה. מה את אומרת? אל תדאגי, מתוקה. לאריה יש עורך דין תותח. הלוויה לא תקבל כלום. אותה? מיצי!